פרק ל"ד. ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. וירא אותה שכם בן חמור, החיווי נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויענה. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, ויאהב את הנערה, וידבר על לב הנערה. ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור, קח לי את הילדה הזאת לאישה. ויעקב שמע כי טימא את דינה ביתו, ובניו היו את מקנהו בשדה, והחריש יעקב עד בואם. ויצא חמור אבי שכם אל יעקב לדבר איתו, ובני יעקב באו מן השדה כשומעם, ויתעצבו האנשים, וייחר להם מאוד, כי נבלה עשה וישראל לשכב את בת יעקב, וכן לא יעשה. וידבר חמור איתם לאמור, שכם בני, חשיקה נפשו בביתכם, תנו נא אותה לו לאישה. והתחתנו אותנו, בנותיכם תתנו לנו, ואת בנותינו תיקחו לכם. ואיתנו תשבו, והארץ תהיה לפניכם, שבו וסחרוה, והאחזו בה. ויאמר שכם אל אביה, ואל אחיה, אמצא חן בעיניכם, ואשר תאמרו אלי אתן. הרבו עלי מאוד מוהר ומתן, ואתנה, כאשר תאמרו אלי, ותנו לי את הנערה לאישה. ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה, וידברו אשר טימא את דינה אחותם. ויאמרו עליהם, לא נוכל לעשות הדבר הזה, לתת את אחותנו לאיש אשר לא עורלה, כי חרפה היא לנו. אך בזאת נאות לכם, אם תהיו חמונו להימול לכם כל זכר, ונתנו את בנותינו לכם, ואת בנותיכם ניקח לנו, וישבנו איתכם, והיינו לעם אחד. ואם לא תשמעו אלינו להימול, ולקחנו את ביתנו והלכנו. ויתבו דבריהם בעיני חמור, ובעיני שכם בן חמור, ולא איחר הנער לעשות הדבר, כי חפץ בבת יעקב, והוא נכבד מכל בית אביו. ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם, וידברו אל אנשי עירם לאמור, האנשים האלה שלמים הם איתנו, וישבו בארץ ויסחרו אותה, והארץ הנה רחבת ידיים לפניהם. את בנותם ניקח לנו לנשים, ואת בנותינו ניתן להם. אך בזאת יאותו לנו האנשים לשבת איתנו, להיות לעם אחד, בהימול לנו כל זכר, כאשר הם נמולים. מקניהם וקניינם וכל בהמתם, הלא לנו הם, אך נאות עליהם, וישבו איתנו. וישמעו אל חמור ואל שכם בנו, כל יוצאי שער עירו, וימולו כל זכר, כל יוצאי שער עירו. ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי, אחי דינה איש הרבו, ויבואו על העיר בטח, ויהרגו כל זכר, ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. בני יעקב באו על החללים, ויבוזו העיר אשר טימאו אחותם, את צונם ואת בקרם ואת חמוריהם, ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם, שבו ויבוזו ואת כל אשר בבית. ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, עכרתם אותי להבאישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עלי והיכוני,
ונשמרתי אני וביתי, ויאמרו, החזונה יעשה את אחותינו?